תסביר. חמש נשים אוקראיניות, חשופות חזה למקרה שלא שמתם לב, הפגינו מחוץ לאצטדיון בקייב וקראו ליורו נקי מזנות. הפעילות הפמיניסטיות טוענות שאוהדים שיגיעו למדינה רק יגבירו את הזנות באוקראינה והפכו אותה למדינת סקס. והבנות שמפגינות כבר כמה חודשים, צריך להגיד, בכמה מוקדים שערכו את הטורניר, אתם רואים, נעצרו על ידי המשטרה המקומית. זו הייתה ההפגנה היחידה ששוטרים רבו על פינוי. אם אתה רוצה הצדקה, זה עוד אייטם מברסט. שמע, הבן אדם, הוא מפיק מרגליות, זה באמת, זאת אומרת.